שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. כשהייתי קטן, חבר שלי הזמין אותי אליו הביתה ושאל אותי, תגיד נועם, כי קוראים לי נועם, הוא שאל אותי, תגיד נועם, אתה שתהיה גדול, אתה רוצה שיהיה לך אופנוע או מכונית? אז אמרתי לו, מכונית. כי כבר אז הייתי חנון ודאגתי לבטיחות שלי, כי ידוע שאופנוע זה דבר מסוכן, שאין מתכת סביבך שתגן עליך. אז הוא אמר, אתה בטוח? בטוח שאתה רוצה מכונית? כי יש לי פה תמונה של אופנוע שיהיה בעוד 20 שנה. ואז הוא הראה לי אופנוע מעופף כזה, כי איזו תמונה כזאת של אופנוע מעופף. הוא אמר, זה בעתיד, שנהיה גדולים, נועם, שנהיה גדולים, אז יהיה מכוניות ואופנועים מעופפים. אז אמרתי, יהיה מכוניות גם מעופפים, גם המכוניות יעופפו. אז מה אכפת לי מאופנוע? גם האופנוע יהיה מסוכן יותר פי ארבע, כי אתה גם אף בשמיים, יש ארבע כיווני אוויר. לא יודע. אני אקח מכונית מעופפת. כאילו, היינו בטוחים, כשהייתי קטן, היינו בטוחים שיבואו חייזרים, כאילו עוד 20 שנה בעתיד יהיה כבר חייזרים, יהיה מכוניות מעופפות, יהיה אנשים עם אנטנות, כל מיני לא יודע מה, דברים, הולוגרמות, טלפורטציה, כל מיני. בסוף מה יש? פלאפונים. יש דברים שהיו כבר אז, יש מצלמה, היה כבר אז מצלמה, היא רק נהיית יותר קטנה. כל הדברים מתכווצים, כאילו יש פיצוץ אוכלוסין ואין מקום בעולם כבר, אז כל הדברים הולכים ונהיים קטנים יותר. זהו, יש רק המצאה אחת שווה, ויאגרה. זה הדבר היחיד ששווה, לא שאני צריך. תחשבו, לפני 20 שנה בן אדם לא מתפקד במיטה, עבוד לו, הוא גמור, אין מה. היום קשיש בן 100 יכול לצאת עם חברה של הנינה שלו, לספר לה על הפלמח תוך כדי